שבת אנחנו מתחילים בעזרת השם, ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, את יעקב איש וביתו באו. ספר שמות יש בו הרבה מהיסודות של האמונה בעם ישראל, בקדוש ברוך הוא. ואלה שמות וו החיבור, הוא מתחבר לנו לאיזה ספר? לספר בראשית. ספר בראשית כולו אמונה. יש לך את המעשה הבריאה, וירא ויהי בוקר יום אחד, וירא ויהי בוקר יום שני. 6,000 שנה אנחנו רואים שהשמש עולה במזרח ושוקעת במערב. יש לנו את העונש של דור המבול, את העונש של דור הפלגה. ספר בראשית הוא ספר האמונה. ספר שמות יש בו גם כן הרבה מיסודות האמונה. הוריד הקדוש ברוך הוא את בני ישראל למצרים, נתן מכות למצרים ולא לעם ישראל, הוציא את עם ישראל ממצרים, וגולת הכותרת קריעת ים סוף, ויאמינו באדוני ומשה עבדו. ואלה שמות בני ישראל וו החיבור. זה ממשיך את ספר בראשית. ולכן תראו איך כתוב, ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה. מה זה מצרימה? למה לא הבאים מצרים? מה זה מצרימה? אז ידוע, מצרים מם פתוחה בהתחלה, בסופה מם סגורה. בסופה מם סגורה. עבד שהיה יורד למצרים היה נשאר שמה עד יום אותו. מצרים הייתה מוקפת בשלשלאות של ברזל, כוחות תומעה, כישופים. אדם נכנס למצרים לא יכול לצאת משם. מצרים המם הראשונה פתוחה, המם האחרונה סגורה. בא הקדוש ברוך הוא ואומר, ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה. המם הראשונה פתוחה, אני אוריד את עם ישראל למצרים, אבל אנוכי ירד עמך מצרים ואנוכי עלך גם עלו. מם והי אחרונים לא סגורים, המם פתוחה והי האחרונה פתוחה, אני אוריד את עם ישראל למצרים ואני גם כן יעלה אותה. רש"י כבר במקום כותב לנו, ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, אף על פי שכבר מנה אותם. איפה מנה אותם? בסוף פרשת ויגש. עם כל זה חזר הכתוב ומנעם במיתתם, מנה אותם בחייהם, שוב פעם עונה אותם לאחר מיתתם. למה? להודיע חיבתן שנמשלו. למה? שנמשלו לכוכבים, שנאמר המוציא במספר צבאם לכולם בשם מקרא. מה הכוונה? דבר שהוא יקר לאדם, כל הזמן אתה רואה אותו שהוא מונה אותו, סופר וסופר עוד ועוד. הנה עכשיו בסגר יש אנשים, מה עושים? יושבים מאזינים שיעורי תורה. יש שיעורי תורה מכל מקום, גם מהטלפון אתה יכול להשתמש בו לדברים טובים גם. אתה יכול לשמוע שיעורי תורה מהבוקר עד הערב. יש כאלה, אין לו מה לעשות. יושב, סופר את הכסף שלו. אין חבר נאמן יותר ממי? מכסף מזומן, לא? אז הוא פותח את הקעקורה שלו, מתחיל לספור, וסופר, וסופר. אשתו אומרת לו, אבל כבר לפני חודש ספרת, הכנסת עוד ואני לא יודעת? לא משנה, הוא נהנה מהספירה, אסור להפריע לו באמצע. למה? שיהיה מדויק בדיוק. 3,000, 4,000, 5,000, כמה שהוא מוציא מהפה שלו יותר, הוא שמח עוד יותר. זה בדבר שחשוב לאדם, דולרים, כסף, אדם אתה רואה שהוא סופר אותם כמה וכמה פעמים. אבל אם אתם זוכרים, פעם היו שמים את הגרושים בתוך צנצנות של זכוכית, זוכרים? ראית מישהו מוציא את הצנצנת הזו שהופך את כל הגרושים ועושה מגדלים וסופר? אין דבר כזה. דבר שהוא יקר לאדם, האדם מונה וסופר אותו כמה שיותר. דבר שהוא לא חשוב, האדם לא סופר אותו. אומר רש"י במקום, להודיע חיבתן שנמשלו לכוכבים. אפילו שהוא מנה אותם, מתי מנה אותם? מנה אותם בחייהם, כמו שראינו בפרשת ויגש. עם כל זה, חזר ומנה אותם מתי? לאחר מיתתן. להודיע חיבתן שנמשלו לכוכבים. לכן פעמיים התורה כתבה את השמות של השבטים, וממשיכה התורה, וימות יוסף וכל אחיו וכל הדור ההוא. הסתיים הפרק על זה בתולדות עם ישראל, יוסף נפטר, השבטים נפטרו, מיד אחר כך, ובני ישראל פרו וישרצו וירבו ויעצמו במאוד מאוד ותמלא הארץ אותה. היה נס שלא כדרך הטבע. כמה היו יולדות?
שישה בקרס אחד, לפי מן דאמר אחד. לפי מן דאמר אחר, כמה היו יולדות? 60 בקרס אחד. היום מי שיולד רביעייה כבר מקבל עוזרות וחיתולים חינם ומטרנות עד שיגדלו, לא? שישה בקרס אחד. כל עד, לא, זה כבר אין 60 ריבו. אמא של משה. אבל או שישה בקרס אחד, או 60 בקרס אחד. מאיפה לומדים את זה? אז לבני ישראל פרו וישרצו, וירבו ויעצמו במאוד מאוד. שישה לשונות של רביעה, מכאן אתה רואה שמה? שהיו יולדות שישה בקרס אחד. אבל יש אומרים לך 60 בקרס אחד. מאיפה לומדים? מהמילה ויעצמו. מה, איך לומדים מהמילה ויעצמו? מי עצום שבשרצים? עקרב. עקרב הוא הכי חזק בשרצים, הכי משריץ הכי הרבה. כמה משריץ? 60 בפעם אחת. וירבו ויעצמו מהעצום שבשרצים. מי זה העצום שבשרצים? זה העקרב. הנה 60 בקרס אחד. זה קשה לחשוב על זה. איך אפשר 60 בקרס אחד? היום בקושי ארבעה שיולדים בבת אחת, לא כולם יוצאים אותו דבר מבחינת בריאות. חלק יותר, חלק פחות. חמישייה, כבר כמעט שניים, שלושה מהם לא שורדים. אבל אתה רואה שהיה לך ניסים גדולים. שישה בקרס אחד, 60 בקרס אחד. תראו, הבן איש חי כותב, מי אמר שהיו יולדים שישה בקרס אחד? מאיפה לומדים את זה? אז ככה, מדרש כותב, עם ישראל היו עובדים לפרעו כמה ימים בשבוע? 7 ימים בשבוע. בא אליו משה רבנו ואומר לו, תשמע, אדם שיש לו עבד, אם הוא נותן לו לעבוד 7 ימים בשבוע בלי הפסקה, מה קורה? הוא מת. נכון או לא נכון? ולא נכון מאוד. אתה נותן לעבדיך לעבוד 7 ימים בשבוע, ימותו לך, לא תרוויח בזה שום דבר. אמר לו, אתה צודק, תן להם יום אחד מנוחה. מיד בחר משה רבנו איזה יום? יום שבת. נתן להם יום שבת מנוחה, 6 ימים היו עובדים, שבת היו נחים. עכשיו תראו איך כתוב, כן? וכאשר יענו אותו, כן ירבה וכן יפרוץ. כמה ימים היו מעבידים את בני ישראל? 6 או 7? 6. וכאשר יענו אותו 6 ימים, כן ירבה וכן יפרוץ, כמה? 6 בקרס אחד. אומר לך הבן איש חי, אתה רואה מה? היו יולדות 6 בקרס אחד נגד הגזרה של פרעה, וכאשר היה מענה אותם 6 ימים, כן ירבה וכן יפרוץ, 6 בקרס אחד. תראו, יש אומרים 6 בקרס אחד, יש בפסוק שאנחנו אומרים כל יום בתפילה, ברך בנייך בקרבך, אשם גבולך שלום, חלף חיטים יסבך. ברך בנייך בקרבך, תיקחו את שלושת המילים האלה. ברך, באיזה עוד מתחיל? בית, 2. בנייך, עוד בית, 2. בקרבך, כמה היה בקרבה של כל אישה? 6. הנה אתה רואה, 6 בקרס אחד. מה יעשה המן דאמר שסובר 60 בקרס אחד? אומר לך, תסתכל, ברך, עוד האחרונה מה היא? כף. בנייך, כף. בקרבך כמה? כף. הנה 60 בקרס אחד. מאותו פסוק, זה לומד 6 בקרס אחד, זה לומד 60 בקרס אחד. חזק ובור. אבל ממשיכה התורה, ויקום מלך חדש על מצרים, אשר לא ידע את יוסף. בן ישחי מה? בן ישחי אמר את ה... ברך בנייך בקרבך, מצוין. זה לא מהבן ישחי. זה לא מהבן איש חי, זה יש אנשים אוהבי דורשי רשומות. זה דורשי רשומות. תראו איך כתוב, ויקום מלך חדש על מצרים. רש"י במקום כבר מביא לנו את המחלוקת בין רב לשמואל, מה זה ויקום מלך חדש על מצרים. חד אמר חדש ממש, וחד אמר שנתחדשו גזרותיו. טוב, בשלמה למאן דאמר חדש ממש, אולי אני יכול להבין מה זה אשר לא ידע את יוסף. הביאו אחד יבוא מטורקיה, לא? מלך חדש, לא מכיר את המדינה, לא מכיר את יוסף, לימדו אותו, לא מכיר, לא נפגשתי איתו, לא מכיר אותו, אשר לא ידע את יוסף. או גם אם הוא ידע, רש"י כותב, עשה את עצמו כאילו הוא לא יודע. אז בדרך כלל שמחליפים שלטון, השלטון מתכחש לשלטון הקודם, לא? בדרך כלל גם השלטון נותן את השלטון לשני על מגש של זהב, אין מאומות כמו שיש היום. אבל אתה רואה מה קורה, אנשים נאחזים בקרנות המזבח, לא רוצים לוותר. אבל עולה השלטון החדש,
מבטל ישר את השלטון הישן, בסדר, אני עכשיו עושה חוקים חדשים. פה, לפי מן דאמר אשר לא ידע את, לפי מן דאמר חדש ממש, אני יכול להבין מה זה אשר לא ידע את יוסף. אבל לפי המן דאמר שסובר, מה זה מלך חדש? אותו המלך, רק הוא חידש את הגזרות שלו, מה זה אשר לא ידע את יוסף? הרי יוסף כמה שנים היה מלך במצרים? 80 שנה. בן 30 בעומדו לפני פרעה, וימות יוסף בן 110 שנים. 80 שנה. אדם מלך 80 שנה. אדם מלך 80 שנה. הטביע חותם. יוסף הצדיק מה היה? הוא הציל את כל הכלכלה המצרית, חילק מענקים, ויצבור יוסף בר. כולם הכירו את יוסף, הכירו והוקירו את יוסף הצדיק. בא המלך החדש, שהוא לא חדש ממש, הוא סך הכל מחדש את הגזרות שלו, אשר לא ידע את יוסף. צריך להיות טיפש בשביל זה. מה פה שאתה לא מכיר את יוסף? אתה גרת פה, אתה חיית פה, אתה היית מלך, אתה יודע מי זה יוסף? איך אתה מתעלם ממנו? אם אתה מתעלם מאדם שהציל את הכלכלה המצרית, אז אתה טיפש. ויקום מלך חדש שנתחדשו גזרותיו אשר לא ידע את יוסף, עשה את עצמו כלא יודע, מה פוש לא יודע? אין מציאות שאתה יכול לעשות עצמך כלא יודע. מה ההסבר בזה? אז ההסבר הוא ככה. במצרים, כידוע, היה חוקה. מה היה חוקה? אדם שהוא עבד, אתה לא יכול למנות אותו למלך. מי אמר? תראו, אחרי החלום שחלם פרעו, אחרי החלום שחלם פרעו, איך כתוב שמה? ניסו לפתור לו את החלום, אף אחד לא הצליח לפתור לו את החלום. פתאום מי נזכר? נזכר שר המשקים שהוא היה בבית סוהר, ושם איתנו נער עברי עבד לשר הטבחים. אדוני המלך, יש לי מישהו שיכול לפתור לך את החלום. טוב, בבקשה, תביא אותו. שימו לב ללשון של שר המשקים, ושם איתנו נער עברי עבד לשר הטבחים. בשביל מה אתה מגנה אותו? עבד עברי, נער עברי, עבד לשר הטבחים, בשביל מה? אומר רש"י, מה זה עבד? עבד אינו ראוי למלוכה ואינו ראוי ללבוש בגדי שרים. אדם שהוא היה עבד, גם אם הכישורים שלו מתאימים להיות מלך, אתה לא יכול לשים אותו מלך. למה? אנשים יבררו עליו, מה יגידו? זה היה מנקה בתים, מה בא לשלוט עלינו עכשיו? מה עושה לנו כל מיני חוקים? סגר, לא סגר, בשביל מה חוקים? הוא היה מלך שישב בבית שלו, הוא היה עבד שישב בבית שלו. עבד, אתה לא יכול לעשות אותו מלך, ואתה לא יכול גם להלביש אותו בגדי שרים. זה היה החוקה במצרים. אז איך יוסף מלך? אה? איך הוא מלך 80 שנה? הרי מעגלים פינות, לא? פעמים מעגלים פינות, לא משנה. לא היה בגץ אז שיהיה מישהו שיגיש חוקה נגד יוסף, שיגיש שזה קובלנה נגד יוסף. אז אפילו שיוסף הוא בניגוד לחוקה, בדיל ויעבור, לא? תראו, הבן איש חי בספר אדרת אליהו. הוא כותב בפרשת מקץ, אחרי שפרעו פותר את החלום ליוסף, אחרי שיוסף פותר את החלום לפרעו, מה אומר פרעו? הנמצא כזה איש, איך ההמשך? אשר רוח אלוקים בו. אומר הבן איש חי, שימו לב, על המילה איש, איזה טעם יש? מי קורא בתורה פה? הנמצא כזה איש, על המילה איש, איזה טעם יש? לא? זקף גדול. הנמצא כזה איש, אשר רוח אלוקים בו. למה צריך זקף גדול? איש, בשביל מה צריך לצעוק איש? הנמצא כזה איש, מעריך תרחה אתנח, סוף פסוק. לא, הנמצא כזה איש, זקף גדול, אשר רוח אלוקים בו, מה הכוונה? אומר הבן איש חי, פירוש נפלא. אומר הבן איש חי ככה, אחרי שפרעו החליט לשים את יוסף למלך, באו היועצים שלו, באו כל הסגנים שלו, אומרים לו, אדוני, אתה לא יכול לשים אותו מלך. למה אתה לא יכול לשים אותו מלך? כי הוא עבד. עבד לא יכול להיות מלך. עונה להם פרעו, נכון. עבד לא יכול להיות מלך, למה? עבד הוא בזוי, הוא שפל. אדם שהוא עבד, אתה לא יכול לקחת אותו, לשים אותו בישיבת קבינט שיחליט דברים. הוא היה אדם בזוי עד היום, עושה ספונג'ה, עכשיו אתה שם אותו מלך? נכון. אבל אצל יוסף הצדיק זה משהו מיוחד. כל השם שלו עבד זה בטעות. למה השם שלו עבד זה בטעות? כי אדם כזה הוא אדם משכיל, אדם נבון, אדם חכם, אדם שיודע 70 לשון. הנמצא כזה איש, זקף גדול, אומר הבן איש חי, מה זה זקף גדול? אומר פרעה ליועצים שלו,
זה שאנחנו לוקחים אחד שנקרא בשם עבד, ואנחנו שמים אותו עלינו למלך, אנחנו לא עושים פה זקף קטון, אנחנו לא לוקחים אדם קטן וזוקפים אותנו עלינו למלך. את מי אנחנו לוקחים? זקף גדול, אדם שהוא גדול, אנחנו לוקחים ושמים אותו עלינו למלך. זה לא איש פשוט, זה לא עבד רגיל. הנמצא כזה איש, אנחנו זוקפים עלינו, אדם גדול, זה זקף גדול. ככה אומר הבן איש חי. ממילא, תראו איזה יופי. יוסף הצדיק היה מלך בניגוד לחוקה. אז יוצא שכל ההחלטות שלו הן לא קבילות. למה הן לא קבילות? כי זה בטן, זה נגד החוקה. אבל העלימו עין. עובר 80 שנה, מה קורה אחרי 80 שנה? מי נפטר? יוסף הצדיק נפטר, פתאום קם מלך חדש. לא מלך חדש ממש, אותו המלך, אלא שהמלך מחדש את הגזרות שלו. מה זה מחדש את הגזרות שלו? אומר, רגע, יוסף הצדיק לפני 80 שנה, איך הוא נבחר? קומבינה. היה לו תוקף משפטי? לא היה תוקף משפטי, לא היה שום דבר. אתה יודע מה? אני מתעלם מיוסף. לא שאני מתעלם מהאיש יוסף, אני יודע מי זה יוסף, אבל אשר לא ידע את יוסף, אני לא מכיר בסמכות הרוחנית שלו למלוך. למה? כי זה בהתאם לחוקה. אז מה זה נתחדשו גזרותיו? הוא הלך וחידש את הגזרה הראשונה. מה הייתה הגזרה הראשונה? מישהו העבד מה? לא יכול להיות מלך. זה הכוונה, זה הכוונה שנתחדשו גזרותיו. ממילא, אדם כזה שהיה מלך בקומבינה 80 שנה, ההחלטות שלו מה? אין להם תוקף. זה הכוונה שלא ידע את יוסף. אני לא מתייחס אליו בתור מלך. למה? כי כל ההחלטות שלו לא תקפות. והוא בעצמו עשה את הקומבין. חזק וברוך. אבל הוא אחרי 80 שנה היה בטוח ששכחו מזה. בדיוק. זה הכוונה שלא ידע את יוסף. אבל בא לנו הגאון כלי יקר. ומסביר לנו פירוש יפה מאוד מה הכוונה שלא ידע את יוסף. אומר לנו הכלי יקר ככה. יוסף הצדיק נפטר, בא פרעו, או פרעו חדש או שמחדש את הגזרות שלו וגוזר גזרה. איזה גזרה? כל הבן הילוד מה תעשו? היאורה תשליחו. איזה מין גזרה זו? לקחת ילדים לזרוק אותם לתוך יאור? איפה אומות המאוחדות? זה יש למען הקטינים, לא? האגודה למען הילד, איפה כל אלה? זורק אותם לתוך היאור. פרעו אמרו לו ההצטגננים שלו, מה אמרו לו? תדע לך, עתיד להיוולד עכשיו ילד שהוא יגאל את עם ישראל, יוציא אותם ממצרים. בא פרעו, יושב עם כל היועצים שלו, נו אז מה עושים? איך ממגרים את התופעה הזאת? אולי כל ילד שיוולד נשרוף אותו ושלום על ישראל. אבל אם נשרוף אותו מה יהיה? הקדוש ברוך הוא ישרוף אותנו גם כן, מידה כנגד מידה לא בטלה. אם נשחט אותם, הקדוש ברוך הוא ישלם לנו, אז מה עושים? זורקים אותו ליאור, הכי טוב ליאור. למה? שכבר נשבע הקדוש ברוך הוא שמה? שלא יביא מבול. בסוף הקדוש ברוך הוא מבול לא יביא, אבל הכניס את פרעו לאיפה? הוא פרעו וחילות ובאו בים סוף, הכניס אותם לתוך המבול, לא יביא עליהם מבול. אבל זה היה הכוונה של פרעו. כל הבן הילוד היאור התשליחו, מה הכוונה? זרקו אותם ליאור, על ידי זה גם המושיע שלהם שיוולד, גם ימות ביאור, וישארו לנו עם של עבדים לכמה זמן? יישארו לנו עם של עבדים לעולם, חזק בו. רוח הקודש אומרת כן ירבה. כן, סליחה, פרעו מה אומר? פן ירבה. רוח הקודש מה אומרת? כן ירבה. אומר הכלי יקר, ויקום מלך חדש על מצרים אשר לא ידע את יוסף. אתה פרעו מנסה להתחכם ממי? מנסה להתחכם עם הקדוש ברוך הוא אשר לא ידע את יוסף. לא ראית מה עשו האחים ליוסף? כמה התוכניות שהיה לאחים כדי למגר את יוסף, כדי להתפטר ממנו, כדי לשלוח אותו מהם, סך הכל קירבו אותו לאיפה? לכיסא המלוכה. אתה חושב שאתה יכול לבוא ולהתחכם איתי? אתה חושב שאתה תיקח את המושיע של ישראל ואתה תזרוק אותו לתוך היאור והכל יהיה בסדר? אתה יכול לזרוק רבבות של ילדים ליאור, אבל את המושיע של ישראל מי יגדל אותו? אתה. מי ישים לו מוצץ בלילה? אתה בעצמך. ככה אומר לנו הכלי יקר, נקרא את הלשון שלו, דברים מתוקים מדבש. ואמר, אשר לא ידע את יוסף, כי לא ידע מה שקרה ליוסף, כי היו אחיו משתדלים בכל עוז להעבידו, ולבטל חלומותיו ומה? ולא הועילו להם כל נכלם אשר נקלו, כי רצון האל התברך היה עם יוסף לגדלו, ודבר אלוהינו,
יקום לעולם. כך פרעה אמר פן ירבה נגד רצון האל שאמר כן ירבה, וחשב מחשבות עליהם ולא עלתה בידו, כאשר לא עלתה ביד אחי יוסף. האחים הקדושים שראו את יוסף הצדיק מעל הגמל, רואים אותו כזה קטן, רחוק, זהו, מכרנו אותו. מה אמרו בלב שלהם? ברוך שפטרנו מעונשו של זה. כל יום בא, חולם לנו חלומות, הוא עומד באמצע, כולם צריכים להשתחוות לו. בוא נהרוג אותו, נהרוג אותו ונתפטר ממנו. ויומר יהודה, מה בצע כי נהרוג את אחינו וכיסינו את דמו, בוא נמכור אותו. יודע מה? עדיף לא להרוג אותו, זה אח שלנו, זה דמנו, זה בשרנו, עדיף לא למכור, עדיף לא להרוג אותו, בוא נמכור אותו, נתפטר ממנו. מכרו אותו ב-20 כסף. היית מוכר אותו יקר לפחות. מוכרים אותו ב-20 כסף. מוכרים אותו ב-20 כסף, איך שראו אותו נעלם מהעין, ברוך השם, די. לא יהיה לנו חלומות עכשיו, לא יהיה לנו סיפורים, לא יהיה לנו אחד שרוצה כל היום שירקדו סביבו. הכל מצוין. אבל בעצם זה שמכרו אותו, מה קרה? הם רק זרזו אותו לכס המלוכה. אתה פרעו חושב מה לעשות. אתה תזרוק רבבות של ילדים ליאור, אבל מי ייקח את משה רבנו לעשות לו חיסון? מי לוקח אותו לעשות לו חיסון? פרעו בעצמו. מי קונה לו מרנה? פרעו בעצמו. מי קונה לו מכונית משטרה? ידע את יוסף. לא ראית כמה שהאחים ניסו לרדוף את יוסף? זה סך הכל שירת אותו? תדע לך, כמה שאתה תנסה לרדוף את המושיע של ישראל, אתה רק תקרב אותו לכס המלוכה עוד יותר ועוד יותר מהם. זה הכוונה שלא ידע את יוסף. ככה מסביר לנו הכלי יקר. נפלא מאוד. יש בגמרא במסכת שבת, בדף קוף יוטט עמוד א', גמרא מספרת את המעשה המפורסם ביותר על יוסף מוקיר שבת, שאין גננת שלא מספרת אותו לילדים, לא? כולם יודעים. ילדים, ילדות, כולם מכירים את המעשה של יוסף מוקיר שבת. היה בשכונתו נוכרי, אמרי לי קלדאי. מה זה קלדאי? חוזים בכוכבים. כל הנכסים שלך יעברו למי? יעברו ליוסף. טוב, כל הנכסים שלי יעברו ליוסף. הלך כינס את כל הידידים שלו, מה עושים? בוא נמכור את הכל. אם אני אשאיר את כל הנכסים ככה, אולי המדינה תלאים לי אותם, יעבירו את זה ליוסף. אז בוא נמכור את הכל, ישים את הכסף אצלי. התחיל למכור את הבארות שלו, התחיל למכור את הקניונים, התחיל למכור את הבניינים שלו, את החנויות. כל הבית שלו מלא דולרים. סכנה, הבית מלא דולרים, פרצה קורית לגנב. מה עושים? הלך מצא איזה יעלום במיליארדי דולרים. אמיר את הכסף ביעלום. תפר אותו בכובע שלו. עבר על הגשר, הביא הקדוש ברוך הוא רוח קלה, העיפה לו את הכובע. בא דג בלת היעלום, באו על הדייגים, תפסו אותו. למי נמכור אותו? ליוסף שהוא מכבד את השבת. הגיעו אליו שעה 2 ערב שבת. אתה רוצה לקנות את הדג? אומר, אני בישלתי כבר דגים. לא משנה, זה דג טוב לכבוד שבת. יאללה, תביאו. פתח את זה, מצא את היעלום, אומר את הגמרא, מכר אותו ב-13,000 עליות. 13,000 חדרים מלאים דינרי זהב. כמובן, לשון גוזמה. כן? זה לשון הגמרא, לשון גוזמה. פגע בהוא סבא. פוגש אותו אליהו הנביא. מה אומר לו אליהו הנביא? אומר לו, תדע לך, מי שמשקיע בשבת, השבת מה עושה לו? נותנת לו פי כמה וכמה. הנה אתה רואה, אתה קנית דג, אתה עני, היית לווה לכבוד שבת, יש לך, לך ולבנים ולנכדים ולנינים, הכל בסדר. דירות במרכז בוחרים. חזק וברוך. מצוין. עד כאן דברי הגמרא שכולם עוד זוכרים את זה מהגננת, נכון? מצוין. בא העץ יוסף, בא העץ יוסף, שואל שאלה עצומה. מה אומר העץ יוסף? הגננת מספרת לך את כל הסיפור של יוסף מוקיר שבת, מה חשב הגוי, מה אמר הגוי, מכר את הנכסים שלו, קנה יעלום, קנה זה. היא צריכה למלות שעה, לא? אז היא מספרת להם סיפור יפה, מוחשי. הגמרא לא באה לספר לי סיפורים, יגדיל תורה ויאדיר. הגמרא באה לספר לי דברים ענייניים. מה המסר שיש לנו מהסיפור של יוסף מוקיר שבת? מי שמשקיע על השבת, מה? מקבל. אז בשביל מה צריך להגיד לי מה הגוי חשב, ואיפה הוא שם את היעלום בכובע שלו, ובא דג, ובלע? זה טוב בשביל הגן. ילדים קטנים, אתה אומר להם, בא דג גדול, בלע את היעלום, זה יפה.
אבל אתה עכשיו בא ללמד אותנו מוסר. מה המוסר? אדם שבא ואומר עושה למען השבת, מה עושה השבת בשבילו? מחזירה לו פי כמה וכמה. אז מה אכפת לי מה היה עם הגוי, מה לא היה עם הגוי? תכתוב לי ככה, היה יהודי אחד שהיה מכבד את השבת, שמו יוסף. יום אחד קנה דג, בדג הזה היה מרגלית, הנה התעשר. מה אתה רואה? מי שמענק את השבת, שבת נותנת לו פי כמה וכמה. שימה כל ההיסטוריה של הגוי וכל הסיפור הארוך הזה. אומר, זה שואל עץ יוסף על הענף, על העין יעקב, את זה הגננת לא מספרת, נכון? מה מתרץ לנו עץ יוסף? אומר עץ יוסף פירוש יפה. אדם יש לו תוכנית מול החבר שלו. שניים פותחים חנויות אחד מול השני. סתם אומן שונא את מי? בעל האומנות שכמותו. הוא ילך ייתן לו שניהם ירקנים, יהיו חברים? לא יהיו חברים. זה רואה שקל 90, זה עושה שקל 80. שקל 70, שקל וחצי. כל היום מלחמה, אחד מברך את השני. אחד יש לו תוכנית נגד השני, הוא ילך לספר לו מה התוכנית? איזה מין? אם אתה הולך לספר לו מה התוכנית, הוא יפיל אותך. אתה עושה תוכנית על החבר שלך, שעה שאתה רוצה להפיל אותו, אתה מבצע את התוכנית, לא? ככה זה בפועל. שבשבור. שתי מדינות נלחמות, אחד הולך מודיע לשני את הסודות, אם אתה הולך מגלה לו את הסודות, אז בוא תיכנע, בשביל מה צריך לגלות לו את הסודות? זה בשר ודם. אומר עץ יוסף, אבל הקדוש ברוך הוא לא ככה. קדוש ברוך הוא בא לבן אדם ואומר לו, אדוני היקר, זה התוכנית. אתה רוצה לקבל את התוכנית? בבקשה. אתה לא רוצה לקבל? גם בבקשה. אבל תדע לך דבר אחד, אם אתה רוצה להילחם, גם אתה יכול. אבל כמה שאתה נלחם בתוכנית שהתוויתי לך, כמה שאתה נלחם יותר, אתה בעצם מגיע למטרה יותר מהר. וזה בעצם המטרה שאתה לא רוצה אותה, נכון? מה הכוונה? קדוש ברוך הוא אומר לך, אדוני היקר, זה התוכנית, אני רוצה שיהיה כך וכך. אתה מנסה להתגונן, לריב, להילחם, למכור. דע לך, כל מה שאתה נלחם, כל מה שאתה עושה, בסופו של דבר מה? אתה מגיע למטרה שהקדוש ברוך הוא עשה יותר מהר ויותר מהר. אותו הגוי אמרו לו, מה התוכנית? מה התוכנית? כל הכסף שלך למי עובר? עובר ליוסף. זה רק שמע ככה, מיד מה עושים? מה פתאום? בשום אופן. אני לא אתן לתוכנית להתבצע, אני לא אתן ליוסף הצדיק דבר כזה. ליוסף מוקיר שבת את הכסף שלי, אין דבר כזה. מה עשה? התחיל למכור את כל החנויות שלו. אבל מי קונה במחיר מלא? אז מורידים קצת את המחיר, העיקר שיקנו לו, שלא ילך ליוסף. מוכר חנות ועוד חנות ועוד קניון ועוד בניין, מוכר ומוכר. כל יום שהוא מוכר דירה, אני אראה ליוסף מה זה. הוא ייקח את הנכסים שלי, שום אופן. הבית שלו כבר נהיה מלא דולרים מזומנים. סכנה, דולרים בבית, לא? ערימות של דולרים, של בניינים, סכנה, מה עושים? מוכרים את זה ליהלום אחד קטן. עד כאן, אומר לו הקדוש ברוך הוא, התוכנית שלי מתבצעת, איך מתבצעת? כמו שצריך, יותר מהר ממה שתכננו, לא? הרי גם אם הוא לא היה מוכר, הנכסים היו עוברים ליוסף, אבל היה צריך עילת העילות לסובב כל מיני סיבובים. מי בא לעזור כביכול לקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא לא צריך העזרה. אבל מי בא לעזור לקדוש ברוך הוא לבצע את התוכנית? הגוי. הגוי מרגיש שהוא נלחם בתוכנית, ובפועל מה? הוא מגיע למטרה שהקדוש ברוך הוא רצה. עכשיו יש לו את היעלום ביד, מה הוא אומר? זהו, היעלום הזה ביד שלי, אף אחד לא יכול לגוע ביעלום. זהו. לפחות תשים את זה בכספת, שים את זה בכיס, שים את זה באיזה מקום. טיפש הזה, איפה שם את זה? בכובע. שמה אתה שם את זה בכובע? אני אחזיק את הכובע, יהיה רוח, העיקר שלא יגיע ליוסף. אומר לו הקדוש ברוך הוא, עד כאן התוכנית 70% בוצעה על ידך מצוין. ממשיכים הלאה. יום אחד עולה על הגשר, מוציא את המצלמה מהכיס לצלם, לא? פתאום באה רוח, רוח לא שערה, רוח קלה, צ'יק, העיפה לו את הכובע ללמטה. בטוח בלב שלו מה חשב הגוי הזה. אתה יודע מה, נהייתי עני ברגע אחד, בדיוק כפרת עוונות. אבל העיקר הכסף הזה לא יגיע למי? לא יגיע ליוסף. חזק וברוך, ברוך השם, ניצחתי את התוכנית, הנה הכסף לא יגיע ליוסף. ולמטה, עוד שהוא חושב את המחשבות האלה, למטה מי היה מחכה לו? הדג הזה מששת ימי בראשית היה מחכה לו. הוא פתח את הפה שלו, טיק, נכנס היהלום לבפנים שלו. עכשיו מה צריך לעשות? רק להעביר את הדג ליוסף.
באו הדייגים ערב שבת, לוקחים את המטמון בקד הדבש, בבקשה אדון יוסף, הנה לך כל הכסף של הגוי. נלחמת בתוכנית, נכון? נלחמת בתוכנית, הזעת, לא רצית שזה יתקיים. כמה שנלחמת יותר, מה נהיה? הגעת לביצוע יותר מהר. בא פרעה, אומר כל הבן הילוד, מה תעשו לו? היור התשליחו, הוא אומר, הקדוש ברוך הוא, תזרוק את מי שאתה רוצה ליור. אני רק אחד לא רוצה שתזרוק אותו, את מי? את זה בעצם שאתה עשית את התוכנית בשבילו, את משה רבנו. לא, אנחנו נזרוק את כולם ליאור. לא יהיה פה מושיע של ישראל. יישארו פה עבדים לעולם. אומר לו, הקדוש ברוך הוא, אתה אומר מה? פן ירבה, אני אומר כן ירבה. אתה תיקח את המושיע של ישראל, בלילה הוא יעיר אותך. מי ינדנד לו את העריסה? אתה בעצמך. מי ירים אותו? מי ידפוק לו על הגב? מי יאכיל אותו מטרנה? אתה בעצמך. אשר לא ידע את יוסף? לא ראית מה שעשו האחים ליוסף? זה פעל נגדם? אתה רוצה לבוא להתחכם איתי? בבקשה, בכבוד, ברוך הבא, בוא תנסה להילחם איתי. זה אחד. יותר מזה כותב המדרש. פרעה גם גילה לעם ישראל, פרעה גם גילה לעם ישראל שמשה רבנו הוא המושיע. איפה הוא גילה? איפה הוא גילה לעם ישראל שמשה רבנו המושיע? מסורת היא בידם, אומר המדרש. שמי שיבוא ויגיד לעם ישראל את המילים פקוד פקדתי אתכם, סימן שמה? הוא המשיח. אני לא מבין. הוא המשיח, הוא הגואל. משיח גם, המשיח של אותו הזמן. המשיח והמשיח של אותו הזמן. עכשיו אני אומר לכם, אם מסורת היא בידם שמי שיגיד את המילים פקוד פקדתי אתכם, הוא מוציא את עם ישראל למצרים, אז כולם יודעים את הקוד, לא? כולם יודעים את הקוד. אתה עכשיו לוקח קוד, שלא ייכנסו לך לדלת, ואתה כותב, לפתיחת הקוד, נא להקיש כך וכך. מחזק וברוך, מה עשית? מסור איתי בידם, מי שיגיד את המילים פקוד פקדתי אתכם, סימן שמה? הוא הגואל. אלא מה? כל אחד שבא להגיד פקוד פקדתי אתכם, מאיפה אתה יודע את המילים פקוד פקדתי אתכם? לא, שמעתי מאבא שלי, שמעתי בדרשה של הרב, שמעתי בבית כנסת, דרך דרך. לא שווה שום דבר. כל אחד שבא אומר פקוד פקדתי אתכם, מי אמר לך? לא יודע, שמעתי ככה. פתאום מגיע ילד שאף אחד לא הכיר אותו. איפה גדל? לא למד בתלמוד תורה, לא למד בבית ספר, לא למד שום דבר. המלך מאמץ אותו, משה רבנו. פתאום בא משה רבנו אומר לעם ישראל את המילים פקוד פקדתי אתכם. אתה מאיפה יודע את המילים האלה פקוד פקדתי אתכם? סימן שמה? סימן שאתה המושיע. לא למדת בבית ספר, לא למדת בתלמוד תורה. היית בבית של פרעה. בבית של פרעה איך אפשר לדעת את המילים פקוד פקדתי אתכם? סימן שמה? סימן שאתה הגואל. אז מי עזר לעם ישראל שידעו מי הגואל? פרעה. אתה מנסה להתחכם איתי? אתה גם מגלה לעם ישראל מי יהיה המושיע שלהם. זה אחד. דבר שני, אומר לנו המדרש, משה רבנו הרי היה ערל שפתיים. מה זה נקרא ערל שפתיים? מי אמר שמגמגם זה ערל שפתיים? יש מגמגם ויש ערל שפתיים. מה זה ערל שפתיים? תראו, יש לנו אותיות שהן בגרון. איזה אותיות בגרון? א', א', ח', ע'. אחא. יש לנו אותיות החך. גיחק, נכון? גיחק. יש לנו אותיות הלשון דתלנת. הלשון דתלנת. ויש לנו אותיות השיניים. איזה אותיות השיניים? זצרש. כן? זצרש. אותיות השיניים. שין. אתה אומר את זה עם השיניים. ויש לנו אותיות השפה מה? בומאף. בומאף. בית, וו, מם, פי סופי. עכשיו פרעה שם לפני משה רבנו שתי קערות. קערה אחת הייתה של מה? של זהב. קערה השנייה מה הייתה? גחלים. בא משה רבנו לקחת מהזהב, בא מלאך, מה עשה? הזיז אותו, הזיז לו את היד, לקח מהגחלים, שם בהגחלים, היו חמים לו, שם אותם בפה, נחרח לו השפה. זה הכוונה ערל שפתיים. מה, במה זה מתבטא? אדם שהוא ערל שפתיים, יש לו בעיה בשפה, קשה לו לבטות איזה אותיות? בומאף. בית, וו, מם, פי סופית, זה אותיות השפתיים. אז משה רבנו, זה הכוונה, ערל שפתיים, יש לו קושי בביטוי. פתאום מגיע משה רבנו, מה אומר לעם ישראל? פקוד פקדתי אתכם. אתה מאיפה יכול להגיד פקוד פקדתי אתכם? אתה לא יכול להגיד את האות פי בכלל.
אתה לא יכול להגיד את האות ו, זה אותיות השפתיים, אתה לא יכול להגיד. פתאום משה רבנו פי וו, ומם, כן? סליחה, בית, וו, מם, פי סופית, לא יכול להגיד. פתאום את המילים האלה של פקוד פקדתי אתכם, מה? פתאום את זה הוא יכול להגיד? אם את זה אתה יכול להגיד, סימן שמה? סימן שבאמת אתה הגואל. אתה יכול להילחם עם הקדוש ברוך הוא. אין העצה, איך כתוב? ואין תבונה? נגד השם. אנשים יש להם תוכניות, אנשים חושבים נעשה ככה, ונלשין על ההוא, ונלכלך על זה, ונדיח את זה. מי אתה בכלל? אתה בורא קטן. כמה שאתה מנסה להילחם בו, כמה שאתה מנסה מה לעשות, ללכת נגד רצון התורה. אבל אתה בטוח שאתה עושה את הדבר הנכון ביותר. במקומך, איך כתוב? יושיבוך. משלך ייתנו לך. ואין אדם נוגע במוכן לחברו, אפילו כמלוא נימה. תנסה לעשות, זה הדירה לא שלך. תנסה להתקשר אליו, תנסה להוריד לו את המחיר, תנסה להטיש אותו, תשלח לו אנשים, תגיד לו הדירה לא טובה. אם זה שלך, מה יהיה? זה יגיע לך מפתח עד הדלת. אם זה לא שלך, תלכלך ותעשה דיבורים ולשון הרע ורחילות, לא יעזור לך שום דבר. למה? אין אדם נוגע במוכן לחברו, כמלוא נימה. וכמה שאתה חושב שאתה נלחם יותר, בעצם מה? בעצם אתה מרחיק, אתה מעלה את השני, אתה מנסה לרמוס אותו, במלחמה שאתה נלחם איתו מניעה, אתה רק מעלה אותו מעלה מעלה. הקדוש ברוך הוא ברא את האדם איך, באיזה צורה? ברא את האדם ישר, והם מה ביקשו? כבר לפני 40 שנה פרסם הסטייפלר מכתב עצום מאוד על אותם האנשים שמחפשים לעשות כל מיני עצות ותחבולות נגד הקדוש ברוך הוא כביכול, לעשות מניעת הריון וכל מיני דברים כיוצא בהם. אז עוד לא היה את כל המכונים לתכנון משפחה, שמשמור. היום כבר נהיה זוג שמתחתן, ישר הולך לעשות תכנון משפחה. מה זה תכנון משפחה? זה כפירה בכלל, למה אתה מתכנן? אדם שרוצה שיהיה לו ילדים זה תלוי בו. אדם מתחתן, פרה ורווה כדרך כל הארץ, מה שהקדוש ברוך הוא מחליט זה יהיה. עושים תכנון משפחה, אני רוצה קודם בן, אחרי זה גם בת, ואחרי זה עוד בן, ועוד בת. למה אתה מחליט? מפתח של חיה ביד מי ניתן? ביד הקדוש ברוך הוא. וזה בשנים האחרונות נהיה במודה, עושים תכנון משפחה. אתה מדבר עם הרבה זוגות, לא, בשלב זה אנחנו לא רוצים, עוד שנה, עוד חצי שנה, רוצים קודם בן, קודם בת, איפה היה דברים כאלה? כל היה ביד הקדוש ברוך הוא, אדם מתחתן, מתפעל לקדוש ברוך הוא, מה שהקדוש ברוך הוא מחליט, מביא לו. בשנה האחרונה, בשנתיים האחרונות, נהיה כבר דבר יותר גרוע. זוגות אתה רואה שהם מתחתנים, שנה, שנתיים ראשונות, הם אפילו לא מגיעים לתכנון משפחה. שנתיים ראשונות הם רוצים קריירה, לא? תן לנו ללמוד, תן לנו להתבסס. מה עכשיו ילדי? בשביל מה התחתנת? בשביל מה התחתנת? אני דיברה איתי לפני איזה חודש, חודשיים, אישה, בחורה, בת 22, התקשרה אליי, כולה בוכה. מה, אני גיליתי שאני בהיריון, אני חייבת שתתן לי יותר לעשות הפלה? על מה הפלה? לא. ואם לא תיתן לי יותר, אני אעשה בלי יותר. אז בשביל מה את מתקשרת לרב לשאול? אם את עושה בלי יותר, תעשי בלי יותר, בשביל מה את מתקשרת? הם רוצים מישהו שיקח אחריות על זה, נכון? ואו שאני אמות או שהוא ימות. גברת, למה את תמותי? אני לא יכולה לעכל את זה. בדרך כלל, בדברים כאלה מה עושים? אתה לא אומר לה לא בהתחלה. אתה מחמיץ לה את הדין. עוד יום, תקשרי עוד מחר, עוד יום, אני אבדוק, עוד יומיים. לאט לאט ההלם הראשוני, מה קורה לו? ההלם הראשוני יורד. אחרי שההלם הראשוני יורד, אתה יכול לדבר עם בן אדם. לפני זה מה? תכננת לו את הטיול בדובאי, לא? עכשיו היא בהיריון, תכננה את הטיול, עכשיו הרסת את הטיול. הגברת, אני שומע מה שאת אומרת, קשרי ביום ראשון. טוב, יום ראשון, אני רואה בדרך כלל, תמיד שאתה מחמיץ את הדין, אז הקול של השואל או השואלת, הקול כבר רגוע יותר. פה אתה רואה עוד הפעם, באיזה התקפה. ואני לא מוכנה שיעברו 40 יום, שלא יהיה לי איסור רציחה. את גם בקיאה בהלכות אני רואה, לא? 40 יום, מי המציא את 40 יום הזה? ולא, אני רוצה שאתה תיתן לי יותר. שצף קצף. טוב. אמרתי לה, בואי, אני אתן לך יותר, אבל לפני שאני נותן לך את היתר, אני עוד לא נותן לך. רק תגידי לי, למה את רוצה להרוג ילד קטן?
מה עשה לך הילד הקטן הזה שאת רודפת אותו, שאת רוצחת אותו? לא, אני לא רוצחת אותו. את רוצחת אותו. אני לא רוצחת אותו. תשמע, אני התחלתי ללמוד לימודים. ועכשיו זה תוקע לי את הכל. למה? אני לא יכולה ללכת ללימודים עם ילד וללכת בהיריון. זה תוקע לי את כל הלימודים. אני שילמתי אלפי שקלים בשביל מה? בשביל הלימודים האלה. אם שילמתי אלפי שקלים, אז עכשיו הכל נתקע לי. טוב, אמרתי לרגע, אז לימודים זה דוחים עובר? איפה שמענו דבר כזה? אבל תגידי לי לפני זה, מה את לומדת? אני לומדת רפואה. אמרתי לה, אוי ואבוי, זה הרופאים שהולכים להיות לעם ישראל? את לומדת רפואה, הולכת להציל ילדים או אנשים מבוגרים ממוות, לא לרפות אותם. ואת התינוק שלך בעצמך, מה את עושה? את רוצחת אותו? הדברים האלה שכנעו אותה. הדברים האלה שכנעו אותם. איזה מין רופאים אנחנו הולכים להביא לדור הבא? רופאים שרוצחים את הילדים שלהם? תדברי איתי עוד שבועיים, עוד שלוש, תראי שהכל בסדר. לא, אני לא מוכנה, אני רוצה... טוב, לא חזרה יותר. לפני כמה ימים היא התקשרה אליי, תודה רבה שמה שאמרת לי, הדברים האלה נכנסו לתוך האוזן שלי. אנחנו הרופאים של עם ישראל הולכים להציל אנשים ממיטה ורוצחים את הילדים שלנו? שם ישמור, עושים לך כל מיני חשבונות. סטייפלר כבר כתב אז, באותו הזמן, והנה באמת כל מנת האיסורים והסבל, וחל כל מנת עונג החיים, הכל נגזר על האדם מן השמיים בראש השנה ויום הכיפורים, ואין שום אפשרות להשתמט בהם ולשנותם. אתה חושב שאתה מוריד מעליך את הצער של מה? של הגידול של הילדים? יכול להיות. אתה מקבל צער אחר של מה? מקבל מכתב ממס הכנסה. יותר גרוע, לא? וכמה וכמה יותר גרוע. אז מה שווה לך? צער צריך להיות לך. אז אם אתה עושה רצון הקדוש ברוך הוא, מה שאמר קדוש ברוך הוא, וזה הצער שלך בגידול בנים, אחרי זה יש לך מהם נחת, הנה מה טוב ומה נעים. אבל אתה מנסה להשתמט ממה שהקדוש ברוך הוא נתן לך, מהצער הזה, אז כנגד זה יבוא לך צער אחר. אשר לא ידע את יוסף, אתה לא יכול להילחם עם הקדוש ברוך הוא. קדוש ברוך הוא האדון והוא המלך של כל הארץ, נעשה בעזרת השם את רצונו כרצונו, ונזכה שהקדוש ברוך הוא ימלא כל משאלות ליבנו לטובה ולברכה, אמן ואמן.